אתגר חריפות, בוא נתחיל, תרשמו לערוץ. הווסאבי. אומייגאד. בחיים לא רק תראה איך כזה מסריח. טוב, אילי עכשיו עושה ביניים. נשים לו. יאללה, אילי תורך. אילי מפחד, דיר בלק אתה שם הרבה, שמעת? זהו? כן. אני מקווה שזה אבוקדו ולא ווסאבי. לא, למה מהטריאקי שלי? ניצלת. ניצלת. יש! בוא ניקח את זה. לא. לפי החיוך של ים. איי, ניצלת. טוב, לפני שאני לוקחת את הצלחת הבא. תרשמו לערוץ. טוב, אני אקח איזה קורת צלינה יפה. אילי, למה יש בזה מלא ירוק? לא, זה בטח סתם אבוקדו. חורום. תביא מים, תביא מים! בסדר? וואו, אתם רואים איזה חריף זה. טוב, אני הולך לשטוף את הפה. תרשמו לערוץ! ותרשמו לי בתגובות עוד מה לעשות, להתעלל באחותי?